איזה כיף לי. תראי לה איך את לוקחת את הביס. איך את לוקחת את הביס, תראי לה. איזה כיף לי. מאמא שלי פעם ראשונה שלה שהיא אוכלת אינג'רה לבד. תעשי נשיקה לסרנש. תראי איך היא. אסרטינה נשתותאות מרותינו בימים ההם בזמן הזה מרות הללו שלנו מרגיקים מרות הללו שם פתנו.